אשר בגדו, מכרו את נפשם לשטן. אותם אנו מוצאים אשמים בבגידה, בשיתוף פעולה עם הנאצים, בסיוע לרצח. בית המשפט. תודה לכל התלמידים שלקחו חלק במשפט הציבורי. כדור שלישי לניצולי שואה, ניתנה לי הזכות להוביל תוכנית בית ספרית. במסגרתה נחשפה קבוצת תלמידים משכבת י' לפעילות ייחודית, בה נפגשו בני הדור הצעיר עם ניצולים ובני משפחותיהם, ותיעדו עדויות וזיכרונות כואבים מאותם ימי היסטוריה אפלים, כששליש מעמנו דמם. כרכזת חברתית בבית הספר, כנכדה לניצולי שואה, אני מתחייבת מעל במה זו להמשיך ולספר, לאסוף עדויות על הישרדות כנגד כל הסיכויים, כפי שנכתב ונאמר בספר תהילים, למען ידעו דור אחרון, בנים יולידו, יקומו ויספרו לבניהם. ברצוני להודות למנהלת בית הספר, הגברת יהודית ביטון, על כל העזרה, התמיכה והבעת האמון. אני מתכבדת להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת יהודית ביטון. ערב טוב לכולם. ראשית, אני רוצה להודות לתלמידי י' 7. הייתם מדהימים, זה לא כל כך פשוט. אני אמרתי לגברת הפנחס שהיא המחנכת שלכם, מבחינת הבגרות שלכם אתם תעברו בקלי קלות, כי פה זה היה הקושי האמיתי, ועשיתם את זה בגאווה רבה. גאווה לי להיות המנהלת שלכם, הרגשתי גאה ככה. אני רוצה להודות ל-12 הניצולים שנתנו אפשרות לתלמידים שלנו לחקור, לבדוק, ובסופו של דבר להוציא את הספר המדהים הזה, שכל הסיפורים מתועדים כאן. אני רוצה להודות למאיר שוורץ, לחנה אוכשטיין, להרמן יעקובסון, לראיסה קגנסקי, לרות רוזנפלד, לסופיה רודנקוב, לאסתר בוטרובסקי, לצביה פורטמן, לאדמונד דיקמן, ליצחק רווח ולתירצה ונתן לנר. אני רוצה להודות לכם על ההזדמנות שניתנה. חנה אוכשטיין הגיעה ישר מארצות הברית, חבר'ה לכאן, אז זה אומר משהו. כששמעתי את המשפט, הרבה דברים צצו. אמרנו ככה, במקום שאין אנשים, השתדל אתה להיות איש. אמנם קשה לשפוט את כל העניין הזה, האם לזכות, האם בוגד או שורד, אבל אנחנו נשתדל להיות אנשים תמיד. אני רוצה להודות, לפני שאומר כמה מילים, לבבי על הגרפיקה ועל הספר הנפלא, לאסנת שעמדה כאן עכשיו, שמנהלת את כל העניינים, ליפה שוב המחנכת של הכיתה שניתנה את כל התארים, לכיתה המקסימה שלה, לנטלי, לנחום שעזר כאן בדיון, לאתי ולדבוריק מהג'וינט, על השותפות, על ההזדמנות שנתתם לנו. אני מבטיחה לכם שאנחנו רק נלך ונעצים את השותפות. אני רוצה להציג את הספר שראיתם כבר בכניסה, וכתוב בו והגדת לבנך, ואמר כאן דוקטור יוסי לנר שאנחנו חייבים להמשיך את העניין הזה ולספר על קורות עמנו בשואה. אני כתבתי לכם הקדשה ומתוך זה אני אקרא מתוך הספר.
הספר שלפניכם הוא פסגה של תהליך חינוכי של מורה ותלמידי בית הספר הניסויי מקיף ד' באשדוד. אנחנו בבית הספר שלנו מעודדים את התלמידים לנתינה, לקבלה. אנחנו רוצים שכל תלמיד יבחר את הבחירה הנכונה והמושכלת שלו בכדי לעודד ולחזק את תחושת השייכות שלנו לבית הספר. כי מה שאנחנו חושבים, כשאם התלמידים שלנו ירגישו והמורים שייכים, אזי תהיה לנו שמחת חיים בבית ספר של החיים. לכן, במהלכו פגשו תלמידינו שורדי שואה ותיעדו עמם את קורותיהם בתקופה זו. יחד נחשפו גם השורדים וגם התלמידים. יחד נחשפו עם השורדים ובני משפחותיהם לתקופה אפלה בקורות האדם. תקופה בה איבדנו אנחנו, העם היהודי, 6 מיליון שלא ישובו עוד, ובהם 1.5 מיליון ילדים, תינוקות של בית רבן, ותרבות יהודית בת אלפי שנים שנכחדה. תלמידינו ניסו ללמוד מהשורדים כיצד שרדו את התופת, לא איבדו את התקווה, ופתחו בחיים חדשים במדינת ישראל, ולראיה אתם יושבים איתנו כאן. כיצד בחרו לבנות, לשקם ולהותיר חותם על פני ההרס, החורבן והנקמה. ואני מברכת, מאיתנו לעולם לא נאבד את התקווה והאמון בבני אדם, ונדע לשמור על צלם אנוש ועל ערכינו. אני מודה לכולם, תודה רבה. אני רוצה להזמין לבמה את מר יהודה פרנקל, הממונה על החינוך. טוב, אני שמעתי את כל המשפט, וקודם כל התרשמתי מאוד מזה שמהפרויקט עצמו, מהרצינות שבו הבית ספר, התלמידים לוקחים נושא כזה. אין ספק שצריך לעסוק בנושא, בוודאי ובוודאי כאשר הכחשת השואה נכנסת להילוך גבוה באירופה, באותו מקום שזה קרה, ובצרפת לפן קם ואומר, או היא קמה היום ואומרת, אחרי שאביה אמר את זה, ששום דבר לא היה, כשאתה יכול ומי שרוצה הולך למחנות ורואה את מה שקרה שם. לא רוצה להגיד שזה חוצפה ועוול וכל מילה שאתם רוצים, אבל אחרי שעברנו את מה שעברנו, ואני מדבר על הקולקטיב היהודי, שכל מי שיושב באולם וכל מי שנמצא במדינת ישראל, כל יהודי שנמצא במדינת ישראל שייך אליו, שאנחנו צריכים לזכור כדי שזה לא יחזור עוד פעם. ואין ספק שזה יכול לחזור עוד פעם. כי היו כמה טענות קשות, שלא, על רובם אין תשובות. אבל אחד מהן, על מה שקרה שם, אבל אחד מהם בוודאי היה איך העולם שתק. ואיך יכול להיות שאמריקה לא הסכימה במודע להפציץ את הרכבות, או להפציץ את המסילות, ואנחנו רואים היום, לא כך רחוק מאיתנו, שהעולם לא מתערב. כשהורגים ילדים, הורגים נשים, הורגים את כולם, והעולם לא זז. מגנים פה, מגנים שם, זה קרה גם אז. אני מסכים עם שני חלקים של תוצאות המשפט הזה. אלה שהתנהגו כמו בני אדם בוודאי צריך לעלות על נס, ועל זה אין ספק. אלה, כפי ששמעתי כאן, באחד העדויות, מכה בפטיש על הראש כל בוקר והורג 3 אנשים, אין ספק שהוא רוצח, וזה לא עניין של מוסר, זה עניין של סדיזם, ואין ספק שצריך לשפוט אותו גם היום. לעומת זה, כפי שהאדון אמר, הרוב היה אפור. אני לא הייתי שם, לפחות לא בגיל שיכולתי להבין על מה מדברים, או על מה שקורה, אבל הרוב היה אפור, ועל האפור, לדעתי, אין מקום לשפוט, כי אנחנו לא מסוגלים לשפוט, כי אנחנו לא היינו באותו
סיטואציה בלתי מתקבלת על הדעת, בלתי אנושית, ואנחנו יכולים לחשוב רק בכלים שאנחנו יושבים באולם ממוזג, לפני ארוחת ערב או אחרי ארוחת ערב, וזה לא אותו סיטואציה ולא אותו הלך מחשבה או לא אותם כלים שבכלל אנחנו מסוגלים לחשוב. ולכן אני חושב, ודעתי, שצריך לזכות אותם מחמת הספק. היה קטע כזה בארץ בזמנו, במשפט של קסנר, שהיה שופט במדינת ישראל שהחליט שהוא מוכר את נפשו לשטן. זה לא היה קאפו, אבל הוא בהחלט שיתף פעולה לטענתו להצלת יהודים, והוא הציל יהודים, ולמרות זה השופט אמר את מה שאמר, ואחרי שרצחו אותו גם במדינת ישראל, זיקו אותו, ובניגוד למה שהשופט אמר, בערעור שני. אז ככה שלא צריך להיות כל כך קטגוריים וכל כך מוחלטים בדעות שלנו על תקופה שהיא בלתי מובנת, בלתי מתקבלת על הדעת, שאנחנו לא מסוגלים לחשוב עליה בכלל. שוב תודה לכל הניצולים שהיו מוכנים להשתתף בעניין הזה. אתם עושים מצווה גדולה, כי אתם מנחילים מכלי ראשון את מה שקרה לכם לדור הבא, לדור השלישי למעשה, ואינו דומה קריאה בספר לעדות ראשונה של חוויה כמו שאתם עברתם. כך שאתם עושים מצווה גדולה ותמשיכו לעשות את זה עוד שנים רבות, משום, כפי שהתחלתי את כל הדיבור הזה, שצריך לזכור עד דור אחרון. תודה רבה וערב טוב. תודה למר פרנקל. ברצוני להזמין לבמה את אתי פיש ודבורי קרפז, אשר ליוו את הקבוצה לאורך השנה. הנחו את התלמידים לכתיבת ותיעוד סיפורי חייהם של הניצולים, על הישרדות כנגד כל הסיכויים. לימדו בהרחבה את הנחלת זיכרון השואה ומשמעותה, עסקו בדילמות חברתיות ויחד עם התלמידים הפיקו וכתבו את המשפט הציבורי שהועלה זה עתה. מכאן אני רוצה להודות לכם בשם הנהלת בית הספר והתלמידים. מי ייתן ויהיו עוד הרבה כמותכם. ערב טוב ותודה לכולכם שהגעתם לצפות ערב סיום זה של פרויקט שנמשך שנה. חשוב לי מאוד להדגיש ולומר מהיכן נבעה היוזמה הזאת, כי היא לא שלי. אני מעבירה פה מסר בצוואה של אישה בשם שוש רב, שהיא ניצולת שואה. היא הייתה ילדה בת 9 בהונגריה כשהיא ברחה ממצעד המוות של הצורר הגרמני. היא עלתה לארץ, הקימה משפחה, למדה תיאטרון, ניהלה מגמת תיאטרון, וכשהיא יצאה לפנסיה, היא באה אליי ואמרה לי, תשמעי אתי, אני ניהלתי כל כך הרבה ימי שואה כאלה ושבועות של שואה. זה לא זה. אני עברתי את החוויה הזאת, ואני רוצה שהדור הבא יבין את זה בדרך אחרת. כי בדרך שזה עובד היום, קשה מאוד לבני הנוער להתחבר לנושא הזה. כי זה נושא קשה. אף אחד לא אוהב דברים שהם קשים. גם אני, בתור ילדה שגדלתי פה בארץ, נמנעתי ככל האפשר מלראות את הזוועות האלה. כי זה לא נוח. הנפש של האדם לא סובלת דברים